גיא פלג, איך העזתם להוציא חומרי חקירה מעוותים? תראו את הדוח של פרופסור פיקרסקי מהדסה. לא היה ולא נברא. בזמן מלחמה אל מול כל העולם, בושו! בושה! היכלנו! איך תעיזו? אנחנו שנטבחנו ונאנסנו. את חתומה על עלילת הדם החמורה ביותר מאז קום מדינת ישראל. ככה נראה דיפ סטייט. היום אנחנו מבינים שהדיפ סטייט הזה הוא מונהג על ידי אומות העולם. שהם ישבו באירופה והאחים שלנו נשחטו באושוויץ ובווירקנאו ובברגן בלזן ובמיידנק. העולם שפק. בורה שכמותך. ואת עכשיו מגזה לשפוט את החיילים שלנו. הדבר הזה יעלה לכם בסיום הדיקטטורה שלכם. כי עם קדוש וטהור יפיל את הדיקטטורה הזאת כך או אחרת. תודה רבה לכם.